קורה אנשים? ברוכים הבאים למיינקראפט באקסבוקס המנדריך. אז בואו נלך למיינקראפט. בואו תסתכלו. בהתחלה יש את הדבר הזה, נעשה בי כדי שנשאר הכל. זה כאילו כמו דבר כזה של בקתה. עם אקס עושים את ההכנות. וכאילו עם יו עושים את הזה של הדמות שלך כאילו. למה אני לא יכולה להרבה? את הזה של הדמות שלך כאילו, כמו שאתם רואים. אתה אינוונטור בקיצר. ויש פה פרחים, יש פה כל חוץ ממדרב. ואני רוצה להראות לכם משהו לסרט. תסתכלו. ועם ארבי ואלבי מעבירים. אתם רואים? ועם אלטי נכנסים ויוצאים. ככה גם עם קרונית זה עובד. ואני עכשיו אראה לכם משהו. יש פה עצים, כאילו להתחלה. עכשיו אם אתם רוצים כפר או משהו, אבל בלי ויליג'רים, לא כזה כפר, כאילו, בואו תסתכלו בעצמכם, אני לא יודע איך להסביר את זה. דבר כזה. ואם אתם רוצים לדעת את הבית הכי גדול, ואם אתם מגיעים לפה, אז תעברו ככה, בואו לפה, ככה, ככה, וזה הבית הכי גדול בכפר. אני אראה לכם אותו בפנים, מג'יסט אחד גדול שאין כלום. ואתם בטח לא רואים את זה, אבל אין בו כלום. זה ספריות שלא מקבלים אותם כמובן. רואים? יאללה, בוא נעבור. ופה יש את המעיין וכאלו. כמו שאמרתי לכם, כמו בסירה, זה ככה. ולוחצים כמו שנכנסים לסירה ולזה, וכדי לצאת אתם חייבים להסתכל למטה. לא משנה מה. פה יש ירידה כזאת. מי שלקח את הסירות ורוצה לשוט עם הסירה שלו, אז שייקח. אז שירד לפה כאילו. ופה יש סולם כאילו לעלות למעלה. ואם שמעתם את הקליק הזה, זה הטאבלט שלי, או על זה שאני מצלם איתו. אני צריכה להחשיך. טוב, אני אראה את זה לראות אותו. כמו בעצם טסט כזה, מה אני יכול לומר? פה יש גם עליות. עליה שנייה. זה לא פה. נעשיתי פה עוד עלייה. ואפשר לשחק בזה 2. יש כאלה שלא עובד אצלם, אבל אצלי זה עובד. אז אצל מי שעובד לו, שיהיה לו בכיף. ואני דיברתי קצת חלש, כי לילה, מאוחר מאוד בלילה.
כל המשפחה שלי ישנה. טוב, אז מקווה שנהנתם. לייק, סאב ויאללה ביי. ביי ביי. ביי ביי.